ברוכים הבאים לפינת התיירות של מאקו. אני ארז, ואני הולך לתת לכם טיפים לאיפה מטיילים באזור עמק חפר וחוף בית ינאי. והטיפ הראשון שאני הולך לתת לכם זה תמיד להתייעץ עם המקומיים. אז הלכנו להתייעץ עם מי שהיה גולש אולימפי בעבר והיום מנהל בית ספר לגלישה סאפווי. אז תגיד, אתה גדלת, אתה מסתובב עם החבר'ה, תכלס, לאן הולכים לבלות בטבע? אז קודם כל הדבר הכי זמין והכי מגניב פה זה הים. יש לנו פה את כל האפשרויות לכל צעצועי המים, פעילות של גלישת גלים, גלישת רוח, קייטסרפינג, סאפים, אז אפשר למצוא פה באמת גם עדן לגלישה. ומי שלא רוצה ללכת לים, אפשר ללכת לנחל אלכסנדר. נחל אלכסנדר הוא נחל של בערך 17 קילומטרים, שמתחיל באזור השטחים ונשפך לים התיכון באזור בית ינאי. רבים תוהים מהו מקור השם. יש כאלה שאומרים שזהו אלכסנדר מוקדון, יש כאלה שחושבים שזה אלכסנדר ינאי, אפילו שמעתי כאלה שאומרים שזה אלכס חולה אהבה. אבל תכלס, מדובר פה בבחור ערבי שחי כאן באזור, והיה מגדל אבטיחים, והיה משית אותם בנהר, וקראו לו איסקנדר, או בעברית אלכסנדר, וכנראה שזהו מקור השם. נכון להיום, כאשר מגיעים למקום, ניתן למצוא את חירבת סמרה, אשר היה המבנה שאותו איסקנדר היה משתמש כדי לאחסן את האבטיחים שלו. המקום הזה השתמר בצורה יפהפייה, מה שמראה שרשות שמורות הטבע והגנים עושים את עבודתם נאמנה. נחל אלכסנדר ניתן לעשות בכמה דרכים. יש כאלה שבוחרים לעשות אותו ברגל או על אופניים, יש כאלה שבאים עם טרקטורון או עם איזה בגי. הפתיע אותי אפילו לראות סוסים במקום, אבל הכי הפתיע אותי היה כשעמית אמר לי שנעשה את הנחל על סאפ. אנחנו ממש עכשיו התחלנו איזשהו פיילוט, בעצם לקחנו את העולם שלנו, את עולם הסאפ לצורך העניין, ואת הקבוצת חברי מועדון שלנו, ויצאנו ליום טיול ספונטני בנחל על סאפים, דבר שלא נעשה. החזיר אותי חזק מאוד לתקופת הילדות שלי, ובעצם חתרנו כאן ממכמורת בים, הגענו לשטח הנחל, לעשות את כל זה באמצעות הסאפ, שזה משהו שהוא טרנדי והוא עכשווי ומאוד נכון גם לפעילות הזו, אז יצא לנו חוויה מאוד מיוחדת. תשמע, לעשות את זה על סאפ זה פשוט חוויה אחרת. המים פה לא בקו הבריאות בוא נאמר, ולכן להיכנס ככה לבד לנחל ולחתור כרגע זה גם אסור. וזה גם יכול להיות קצת מסוכן, אז מי שרוצה לפנות לסאפווי, אנחנו נארגן את זה עבורכם בצורה הכי טובה והכי בטוחה. בוא תן לנו כמה דברים כאלה קטנים פה שאפשר לעשות, למשל איפה שותים בירה? אז זהו, אפרופו נחל אלכסנדר, יש לנו את בירת אלכסנדר הידועה והמתוקה והמדהימה. כאשר הגעתי למבשלת בירה אלכסנדר באזור התעשייה של עמק חפר, גיליתי שעמית ענבר הוא לא המדליסט היחידי באזור. ממש עכשיו, בירה אלכסנדר זכתה בשתי קטגוריות שונות כבירה הטובה ביותר בעולם. אז אחרי כמה בירות, אחותי שהיא תושבת המקום, המליצה לי לנסוע למאגר מים ששופץ על ידי עמותת החקלאים המקומית. נכון להיום, כשמגיעים לשם, ניתן לראות שהם בנו מצפור יפהפה שמשקיף על מאגר מים ענק, ובתוכו ניתן לראות רבבות של סכנאים ושחרורים וחסידות, ובכלל המקום הזה הוא מקום נפלא לבוא עם הילדים והמשפחה ולעשות איזה פיקניק, ובכלל ליהנות מהאנרגיה המקומית. עכשיו אני חייב להגיד לך, אחרי שהיינו במרכז של עמק חפר, נסענו, על הדרך היה שם איזשהו מקום נקרא ביתן אהרון, יש שם משק מגניב לה, אתה חייב לקחת את הילדים. לא הייתי. הם לוקחים אותך שם לסיבוב, אני הרגשתי כאילו אני ילד בגן עכשיו. מה, אני תוך ירקות? כן, יש לך ערוגה כזאת קטנטנה, ואתה כזה תוציא בצל וזה, ואם אולי יצא לך מושלם, עוד אחד, אתה ממלא שקיות, הקיצקץ מקום מגניב. אני אתן ביקור, הדברים שמתחת לאף לפעמים אתה פספס. בדרך חזרה לעמית בחוף בית ינאי, עצרתי ליד ביתן אהרון במרכז המסחרי החדש שנקרא ביטנס. זה מרכז מסחרי מגניב ומדליק, עם ים באטרקציות. יש שם מקום נקרא מעדניה. וואלה. נכנסתי, יצאתי שם ככה עם סלסלה קומפלט. כל מה שאתה צריך. גבינות, לחם, זיתים. בדרך חזרה לבננה ביץ' חשבתי לעצמי שרוב האנשים פשוט חושבים שעמק חפר זה בדרך לאנשהו. אבל אם יש משהו שגיליתי, זה שעמק חפר זה מקום ששווה לעצור בו ולטייל בו. זה פשוט פינת חמד יפהפייה עם המון אתרים ירוקים והמון אנשים מיוחדים שנותנים שירות ממש מכל הלב. אז תודה רבה לוידאו טראבל שהפיקו את האייטם הזה עבורנו, שיהיה לכם שבת שלום והמשך קיום נעים.